great. Jones and Barry are doing a show. That's great. Jones and Barry are doing a show. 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 When I began negotiating with the Israelis, maybe my mistake at the beginning was I wanted to play it in accordance with a zero-sum game. I thought there will be a winner and there'll be a loser in these negotiations. But time taught me it's either two winners or two losers. It cannot be played in accordance with a zero-sum game. אני נכנסתי אל קמפ דוד מאוד מאוד מפוכח. מאוד מאוד יודע שזה יכול להיגמר ככה וזה יכול להיגמר ככה. יש ז'אנר שנקרא backstage, שמפלח בעצם את המציאות לשני מימדים. מימד אחד שקורה, שמתרחש בקדמת הבמה, ומימד שני שקורה במעמקי הבמה, מאחורי הקלעים, ה-backstage. אפשר לעשות את האנלוגיה לתהליכי שלום ותהליכים פוליטיים של התקרבות בין שני אויבים. בקדמת הבמה, התהליך הפורמלי הרגיל, באותו זמן, מאחורי הקלעים, האקשן האמיתי קורה. שם הם תהליכי השינוי האמיתיים. אני אף פעם לא עבדתי עם נגנים ערבים, אבל ידעתי שזה מה שאני הכי הכי רוצה לעשות. אני לא שמאלנית, אני לא יפת נפש, אני לא חושבת שכל הערבים טובים ואנחנו הרעים. אני מוכנה להיקרא רקדנית בטן, כפי שזה בהגדרה, זה לא נכון להגיד ככה, בגלל שאני באמת רוקדת מהבטן אל הבטן של האנשים, והם מרגישים את זה בבטן שלהם. חלק מהמהות, מהחוויה של המזרח, של האוריינטל, זה הקיצוניות של הרגש. ללכת עם הרגש עד הסוף. זה המלחמה בין כל החלקים בגוף. בוא נחשוב שהמערב זה הרציו והראש, והמזרח זה האגן והבטן. תראה כמה הם רחוקים. הם שייכים לאותו דבר, לאותו גוף, לאותו עולם, אבל הם רחוקים. תפיסת המסע ומתן בעולם המערבי היא שונה מתפיסת המסע ומתן בעולם המזרחי. דרך המסע ומתן, תרבות המסע ומתן, תרבות השיחה הערבית, היא הרבה יותר עקיפה במידה מסוימת, היא הרבה יותר פתוחה לעמימות. אנחנו רצינו בהירות, רצינו סגירה, רצינו סופיות סכסוך, רצינו סופיות תביעות, רצינו אמירות מאוד ברורות. עם האמירות האלה, הצד הפלסטיני היה קשה. When you negotiate on matters like this, on a serious issue like this, you're taking risks. And it is very hard to take risks with a partner that you totally do not trust. כשהייתי קטנה, ראיתי סרט ערבי עם המון שירה ועם המון ריקודים. וניסיתי לעשות את זה, עשיתי איזה משהו כזה. ולא ממש הצלחתי לעשות מה שהיא עושה. אמרתי, אין, אני חייבת ללמוד את זה. הרצון לעלות מופע על במה קרה ככה במשך השנים שאני כבר הרגשתי יותר ויותר בשלה עם הריקוד. הרגשתי צורך להשתמש בכלים האלה של המחול המזרחי, שהם כלים בסופו של דבר של מחול מאוד מסורתי, מאוד פולקלוריסטי. לקחת את הכלים האלה לאמירה האישית שלי. איך אני בונה מופע? טוב, אז זה מתחיל מפרגמנטים של כל מיני מילים שעוברות לי בראש, של אביזרים שאני רואה, סרט שאני רואה. לפעמים זה מתחיל מסיפור, יש לי איזה סיפור. זה שאני רוסייה, ממש ממש לא רלוונטי לשום דבר בעיניי, כי זה הקורא היתוך שלי, המזרח התיכון, אני גדלתי פה, אני פה ממש מילדות, מילקות. ההיכרות שלי עם סלח התחילה בפסטיבל לילות יפו, אני חושבת. אני הופעתי שם לבד. אמרה לי המפיקה, תשמעי, יש פה גם כן חמישיית מתופפים, ערבים, שיופיעו על אותה במה, לפנייך או אחרייך. ואז אמרתי, וואלה, תשמעי, איזה רעיון גדול זה. את יודעת מה? בואי תחברי אותנו. הופענו בפסטיבל לילות יפו, שיר לשלום קוראים לפסטיבל הזה, אחרי שסיימנו, ניגשה לי הבחורה בשם אלינה, הציגה את עצמה, שהיא רקדנית בטן, ורצתה שנעשה משהו משותף ביחד. היה דבר מוזר, אבל בכל אופן, רציתי לדעת מה מאחורי זה. רוב השטח פה בכפר נטוע בזיתים, והזיתים האלו הם המון שנים,
וסבא שלי כמובן גם היה חקלאי, אבא שלי אותו דבר היה חקלאי. אני יצאתי מוזיקאי, לא חקלאי. פה נולד האבא וסבא שקוראים ליישוב הזה יעד, שהוא היה מער. ב-48 אנשים נטשו את היישוב, ברחו חלק ללבנון, חלק לסוריה, חלק למדינות אחרות. סבא שלי יש לו שם 40 דונם. אני למשל לא יכול לבנות שם, אני לא יכול לגור שם. זה בית הקברות של משפחת היבי, של משפחתי. פה האדמה, פה הסבא, הסבתא, היקרים. פה חי אבא שלי, משפחה. זה מה שנשאר ממער. זה נורא והיום שאנחנו מייצגים בשבילם את האסון שלהם. זה בעיניי נורא והיום, כי אני לא רוצה להיות האסון שלהם, ואני לא רוצה להזכיר להם את זה. אני לא רוצה להזכיר להם את זה בנוכחות שלי. במקרים מסוימים שאני מבקר אצל אמא, זה מזכיר לי הרבה דברים. ומתחיל לשחזר הרבה מחשבות בזכרונות שלי. אבא שלי התאהב עם אמא שלי, שב-48 הם ברחו ללבנון. וראתה את האחים שלה, זאת אומרת, הדודים שלי, ב-82, פעם ראשונה, מ-48 עד 82, עד שהיא ראתה אותם. מרוב שהיא בכתה, היא נהייתה להיות... From the beginning, 48 to the Palestinians is a Nakba, is a catastrophe, is a disaster, it's a negation of the very existence. It is an extension of a myth. That's the problem, the essential myth that was used to justify the horror of the Palestinian catastrophe, which is a land without a people for a people without a land. So with one cliche, you sort of eradicated the very existence of the whole nation. אי אפשר לתאר את החברה הישראלית, את הקדימויות שלה, את הפחדים שלה והתקוות שלה ללא השואה. אי אפשר לתאר את החברה הפלסטינית ללא הנכבה. ובמקרה שלהם זה אפילו יותר מעצב, עוד יותר מכונן, משום שלפני כן לא היה עם פלסטיני. העם היהודי היה כאן תמיד, בהגדרה כזאת או אחרת, לא ניכנס לשאלה הזאת. אבל השואה לא יצרה את היהודים, את העם היהודי, את החברה היהודית, את התרבות היהודית. אצל הפלסטינים, הנכבה היא אותה החוויה המשותפת שהיא מהווה את ההגדרה של ישותם. מה שמניע בעיקר את שני הצדדים בסכסוך הזה, את שני השבטים האלה, זה הנרטיב, הסיפור, סיפור המעשה. סיפור המעשה הוא המצאה אנושית, שבה כל צד מחבר לו הצדקה. כל עוד הנרטיבים האלה קיימים, הם מקיימים את הקונפליקט. יש סרט מצרי שקוראים לו המתופף והרקדנית. שם אתה רואה את כל הדיאלוג בין הרקדנית לבין המתופף, כמה שהמתופף הוא חלק בלתי נפרד. בכלל, הדרבוקה זה הביט שלה, זה הפעימות לב שלה, זה הבסיס של הריקוד שלה. אומר לה באיזשהו שלב, מה את בלעדיי? מה? אומר לי, אני יכול בלעדייך. את לא יכולה בלעדיי. ואצלנו בז'אנר אומרים, בלי דרבוקה אין שקשוקה. כל הריקוד הזה לא יכול להתקיים בלי הלב שלו. אני מודה שסימני שאלה היו לפני קמפ דייוויד. מההבנה שהפלסטינים מאוד חוששים מלהגיע להסכם, שהם רואים בקמפ דייוויד מין חצי מלכודת ישראלית-אמריקאית שנטמנה עליהם. I thought that we might have a breakthrough or we might go towards disaster. The feeling of a possible disaster was greater. ואז אמרתי לו אחרי כמה זמן, אמרתי לו, תשמע, סלח, אני רוצה לעשות מופע, ואני רוצה את הכלים הבאים. אני רוצה כנר, אני רוצה עוד, אקורדיון, את כל הדברים האלה. בוא תגייס לי את האנשים הכי פתוחים בעיניך לעבודה איתי. אז ידעתי שהוא יכול להיות שיהיו לי בעיות, כי אני אישה בכל זאת, אני צריכה לתת להם הוראות. אם אני רוצה לעבוד איתם, אם בחרתי,
אז זה כפר ערבי, זה חמישה גברים, נגנים, זה אישה לבד, וזה כל הסיפור הזה, זה אני איתם. עברתי דרך צלח קלטות של המוזיקה שאני רוצה לרקוד. קבענו שאחרי שהם ילמדו את המוזיקה, אנחנו ניפגש לחזרה. הדאגות הן יותר בלבלים האישיים, איך זה יעבוד ביחד, איך יעבדו הרצונות שלי מול מה שהם יהיו בחזרה, מול מה שהם ייצגו, מול מה שהם ירצו. ואיך אני אבוא עם, עם הסמכות שלי, איך אני אבוא עם הסמכות שלי. היא הגיעה. אהלן. ברוכים הבאים. היי. מה העניינים? מה נשמע? אני מכיר לך את וחיד, נגן עטר. ג'מיל, נגן העוד. תשמע, אני עברתי מבחנים שם. דיברתם בטלפון, נכון? חוסר ההתייחסות לאישה כבן אדם שווה להם, זה משהו בבסיסו של עניין. ככה, ישבנו לאכול והביאו לנו לכולם צלחות לאכול. הם כולם התיישבו, התחילו לאכול. אפילו לא שמו לי כיסא, אפילו זה, ואז אמרתי להם באותו רגע, טוב, מה? גם אני רוצה לאכול. כן? טוב, בסדר, בואי, תשבי ככה וזה. הייתי די מופתעת, אבל אני מבינה את זה. אני מבינה את זה. למה? כי בדרך כלל אישה צריכה לדאוג לאוכל של עצמה וגם לאוכל של הגברים. זה משהו בתרבות הזאת. תרבות שלנו, מניחה, תרבות של הדמוקרטיה הליברלית של המאה ה-20, מניחה את ה... רצון הטוב לפתור סכסוכים, זה מה שאנחנו עושים כל הזמן. והיא מניחה תת מודע, כמה שהיא לומדת, היא מניחה עדיין שהצד שני הוא איכשהו אותו הדבר. ובמפגש הזה בין הנוקשות, תפיסת הזמן האחרת, והמטרות, ועצם ההתאחדות של עמדה שלא חותרת לפתרון באמת, היא התנגשות לא קלה. We felt that Barack was trying to depend on the Americans in order to lead us into a trap in Camp David and to put us under pressure, his pressure and mainly the American pressure. And that this concerted position between the Americans and the Israelis might lead us to either give concessions that we will not be able to give or to cause a crisis in the negotiations that we don't want to make. אני מאוד מתרגשת שאנחנו מגיעים למעמד הזה, שתדעו לכם, אחרי כל הרעיונות ואחרי שלמדתם את המוזיקה ואחרי שאני עבדתי במוזיקה לבד בבית, עכשיו שנעשה את זה ביחד. זה היה ממש קשה, עבדנו הרבה, שתדעי לך. טעם, יש לך טעם, אבל יש לנו... המוזיקה שלך והטעם שלי. כן. אבל יש לנו שם כמה דברים וכמה טענות על המוזיקה. אולי נעשה שינוי או נעשה סוף, משהו. סוף סוף, אני מופיע עם רגדנית. יאללה, כמה. עוד מעט יהיה לך גם חבר הומו. עוד מעט. אתם לא מכירים אותי עדיין, אבל התחלתי לדבר איתו בטלפון. בפעם הראשונה, יוסף רצה לדבר איתי יוח אשדן. אז הוא מתקשר אליי, אומר לי שלום. תראי, קודם כל אני אגיד לך, אני לא אוהב רקדניות בטן ולא אוהב הומואים. אתה מדבר עם רקדנית בטן? אומר לי, טוב, נראה. כאילו, נראה איך זה יתפתח, נראה למה אתה הכי בסוף. יש טקסט פה. כן, עכשיו פה... זה למדתי על הטקסט הזה יומיים. יומיים, ואני לומד את הטקסט. רק יומיים? כן, יומיים. למדתי שניים ימים. טוב, עכשיו שנייה. הוא מכונן, הוא לומד... תקשיבו רגע. שיר, לא? שיר. תקשיבו רגע, שנייה. את רוצה בעברית ובערבית? שנייה. ככה, לפני שמתחיל לולו, לפני שמתחיל הריקוד, סלח מקריא את לולו גם בעברית וגם בערבית. מה קודם? ערבית? לא, קודם עברית ואז... קודם עברית ואז זה ערבית. עדיף, לא? תמיד הערבית דרגה שנייה. אפילו בטקסט. כשאתה מגיע לתוך המקום הזה ואתה רואה את נשיא ארצות הברית מתייצב, הוא לא לבד, הוא מגיע עם מזכירת המדינה, ובשלבים מסוימים מצטרפים אחרים, ראש ה-CIA ואחרים, ואתה רואה בכל זאת ראש ממשלת ישראל, ונוצרת איזה מין אווירה שיש בה, יש בה גם המון אופטימיות. כמו שאתה... כשהיית יותר צעיר, הגעת למחנה קיץ, קודם כל אתה לומד את השטח, מתארגן,
איך אני נע ממקום למקום, עם מי אני בחדר, מתי הפגישות, איפה ניירות העבודה. We used to go see movies together, with our Israeli colleagues, and one day it was a movie called, it's about a submarine, U-57 something. And then for the end of the movie, I was summoned by President Arafat to go back immediately for an urgent meeting. So I missed the end of this movie. And then the next morning I went to have breakfast with them. You know, I said, who won? Ta-na-na-na-na-na-na. Yalla. בהתחלה שהתחילה האינתיפאדה השנייה, הייתה סתירה כל הפיגועים הקשים וכל הבלגן, אולי קצת יותר מדי, אולי אוזניים, המוזיקה של האויב. יוסף, כל הסדר שיהיה, כל הסדר שיהיה, לא משנה מה. מה את אומרת? תמיד יהיו האנשים שרוצים אותי בים, לא אתה. לא אתה. לא נכון. אל תגידי לא נכון. לא נכון. לא נכון, זה כן נכון. הבחור שהתפוצץ עכשיו באוטובוס. ומבחינתו יש לישראל זכות קיום או לא? עכשיו לא. וגם מחר, וגם לא אתמול, וגם אף פעם לא. אמא, את חושבת? אחרת הוא לא היה לוקח את החיים שלו. את חושבת? למה הוא עשה את זה? אני שואל אותך, למה הוא עשה את זה? אתה כובש את רמאללה, ואתה הורג את האנשים שם, והורס להם את הבתים. חורש להם את האדמות ואת העצים שלהם, ואתה סוגר אותם, ואתה מפחד ללכת לשם, ואתה שואל, למה אני מפחד? למה אתה מפחד? מה אתה חושב? למה אתה מפחד? הפחד במקומו. אני חושבת שיצירה היא בכלל מסע ומתן, כשאתה יוצר עם עוד אנשים. זה דיאלוג, דיאלוג זה מסע ומתן. אתה נותן ונוקח, כל הזמן. לא, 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 אני לא מוכן. זה לא מעניין אותי, אתה המתופף שלי, תעשה את זה, אז תלמד את זה. אז מה אם זה קשה? בשביל מה אני משלמת לך? ואתה המתופף שלי. יש דברים שאני מוכן לוותר עליהם, אבל יש דברים שבכלל, בשום פנים ואופן אני לא מסכים. התחילה לעלות עליי עוד עבודות שאנחנו לא סיכמנו עליהן בכלל. אז תשלמי לי כסף. למה שאני אעבוד בחינם? זה היה ויכוח, הייתה ולא רוצה ואין תקציב, והוא בונה את המופע בכוחות עצמה ומהתקציב שלה. מה זה אכפת לי? עכשיו, אני לא יכולה לתת לו 10,000 שקל, 3,000 שקל, אז אני צריכה בכל זאת איך שלסדר את זה. אז אני לוקחת כמה נשימות, מרגיעה את עצמי, חושבת ישר על ההופעה ועל כל הדברים הטובים, וכמה הוא נפלא. אני חושבת בראש, באותו רגע, כמה הוא נפלא, כמה הוא נפלא בשביל הבמה שלי. ושאני חייבת לסדר את העניין הזה. זה היה ברור לי שאני צריכה לתת להם המון כבוד. המון המון כבוד, אחרת זה לא יעבוד. וזה לא כבוד המושגים שלי ושלך. במזרח התיכון ישנו מושג שנקרא כבוד. אנחנו בגישתנו השכלתנית למסע ומתן לכל דבר אחר כמדינה דמוקרטית, לא כל כך מבינים את המושג כבוד במזרח התיכון. עץ הזית הוא כבוד, הקרקע הוא כבוד, המשפחה היא כבוד, ואחד הדברים החשובים במסע ומתן זה לא לגרום לצד השני to lose face. קרי, לא לבייש אותו. מאחורי מה שנראה לך ככבוד לתרבות הערבית, יש לא פעם זלזול ברצינות של הצד השני, ברצינות של עמדותיו, בתחכום שלו, במחויבות שלו ליעדים שלו, שהיא לא פחות אמיתית ואולי במובנים מסוימים יותר חיה, יותר חמה, יותר ראשונית מאשר לשלנו. מה שהכי חשוב, בסופו של דבר, אנחנו באמת מסכימים, ומבחינת התכלס של העבודה, אנחנו עובדים באמת מצוין ביחד, וזה עולה ומתגבר על כל הגשפטים הקטנים שיש לפעמים בחזרות, יש מאחורי הקלעים, יש...
יפה? יש לך טענות? כן. כן, אומרת. תמיד יש ביניהם איזשהו התנגדויות. אם רוצה משהו, הוא רוצה משהו אחר. בסדר, זה לגיטימי גם, יכול להיות. בשבילי זה מקובל, יכול להיות דברים כאלה. לא, סיכמנו שנעשה את זה פעם אחת. אבל זה מהר, אבל אני אמרתי לך שאני עושה את זה מהר. אמרתי לך. אז כל אחד מהם מרגיש, יש לו הרגשה שכאילו אני צריך להוביל, אני צריך להוביל. אז יש ביניהם, זה אחד הדברים הקלאסיים, הבעיות הקלאסיות בין המתופף לרקדנית. פילקולו, אני מקריא, תכבדי אותנו. אני, את שומעת אותי מקריא, תשתקי. ונשאו תחסדנה ותוכפי על גירת פילקולו, תהיה מוכנה. נפגשו כאן שני אנשים שהם שני אנשים מאוד מיוחדים. זה שני אנשים שמובילים מערכות. שני אנשים שהם סוליסטים בצורה מוחלטת. שני אנשים שהם אי אפשר לחשוב על שני אנשים שונים יותר אחד מהשני. ברק, אהוד ברק, יאסר ערפאת. תראה, כשאדם בא למסע ומתן פוליטי בנוסח קמפ דיוויד, הוא מגיע כבר כאישיות שהגיע למקום כלשהו, מבחינת הוא עצמו. והוא, סביר להניח, חושב על כל היסודות הקוגניטיביים, השכליים, שקשורים למסע ומתן הזה. אני בספק אם הוא מחובר לצדדים אחרים, למשל, לצד הרגשי, וזה היבט מאוד מאוד חשוב למסע ומתן. ערפאת, since the beginning, did not trust Barak, and he felt that always he is trying to outsmart him. By keeping himself isolated in his villa, Barak, in fact, was sending a message to Arafat that I'm not going to solve the problems with you directly. I'm going to leave the American boss, pressure you, and extract from you all the concessions I need. So this had created an atmosphere of suspicions. מה קרה לך? לא, עשינו את זה יפה, תקליט את זה, תלמידי את זה בבית. אם אני אהיה כמו שאני נוהגת עם מישהו שמבין אותי, בדיוק במנטליות שלי ובצורת ההתנהלות שלי, הייתי עושה את זה אחרת לגמרי. אבל איתו, אני יודעת שאם אני ארים את הקול שלי פעם אחת, אז גמרנו, אז אין לי נגן, ואני יודעת שזה גם לא יפתור שום דבר, ואנחנו לא נגיע לשום דבר. אל תעצרי אותנו, יש פעות, תדברי בסוף. בוא נמשיך, תעשי... וזה מתוך כבוד מאוד גדול לתרבות הוויכוח שלו ולעובדה שהוא גבר ערבי. היא רוצה את המופע כמו בקונצרט של הפילהרמונית. אנשים ישבו, דום כזה, שעה וחצי, לא לזוז. אי אפשר. אני מנגן דרבוקה, טרוקדת, נגנים עליזים על הבמה, הכל תוסס. אז שהקהל ימחא כפיים, מה הבעיה? אני אוהבת שיש אקסיומות, ואני פשוט צריכה להתנהל בתוכם. אני אוהבת פאטרנים, שאני יכולה לחיות בתוכם. אני לא אוהבת תוהו ובוהו, ואני אוהבת באמת שהדברים יהיו מסודרים ונכונים. רציתי להיות נוכח על הבמה ולשבור ממנה את הגבריות הזאת. וזה ממש הרגיז אותה והזהירה אותי שם בהפסקות ואחרי סיום המופע, לא לעשות את זה שנית ואל תתפרע בדרבוקה ואני נותנת לך 4 דקות, אני לא רוצה חריגה מעל 4 דקות. אמרתי, למה אני אשים שעון על הסטנד ואסתכל אם אני עברתי את הארבע דקות או לא? במשך שבועיים או יותר של קמפ דיוויד, אהוד ברק סרב לפגש עם ערפאת. עכשיו, אני לא מאלה שטוענים שאם הייתה פגישה היה שלום. אבל בעיניי, הדיאלוג במנהיגים יודע לפתור הרבה צרות ולהכין את שתי המערכות להתמודד טוב יותר עם צרות שנמצאות בהמשך הדרך. The only time President Arafat and Mr. Barak met, I was sitting with President Arafat in his area, and I saw Mr. Barak and Mr. Danny Yatom walk by us, walking. So I ran after them. I knew both of them. And I told, should I say Mr. Barak? But I said to him, Ehud, you're from the Middle East. Why don't you come have coffee? Have a cup of tea with President Arafat. So he detoured and came and sat down. So I was busy making the tea with the lemon, whatever they asked. And then President Arafat goes to Barak and tell him,
It was raining in the morning, it's thundering in the afternoon, it's sun in the evening. So they discussed the weather in Camp David. This is the only time the two people meet to talk about the weather in Camp David. צריך לעבוד איתם בכפפות. כמו שאת רגילה לענות לבן אדם אחר, את לא יכולה לענות לו. את לא יכולה... ואם הוא נתק לך את הטלפון, תתקשרי אליו עוד פעם. אבל אני מתקשרת אבל זו צועק עליי שאני מנג'זת לו. או שהוא לא ענה לי לטלפון. כל פעם הוא אומר לי, גלי, באמת, אני עכשיו מאוד עסוק. שמעת אותו אומר את זה לחלוטין. כל אצלו סתירות. מצד אחד הוא אומר לי, אני עובד מהנשמה, וזו האומנות שלי, ולא מעניין אותי הכסף, ולא זה. מצד שני, הוא בא ואומר לי, אני צריך עוד כסף, ואני עושה את הכל, ולא משלמים לי על זה בכלל, ואני כמו כל אחד מהנגנים, משלמים לי כמו כל הנגנים, ואני עושה פי שתיים עבודה. מה הוא רוצה? את יכולה להסביר לי מה הוא רוצה? עצם האוריינטל אומר, את שום דבר הוא לא קבוע לאורך זמן. כל דבר הוא נזיל, כל דבר הוא בר פתרון, כל דבר הוא בר שינוי, כל מערכות הקשרים והיחסים צריך לבחון אותם כל יום מחדש, והם עלולים להשתנות מדי יום ביומו. המושג אוריינטל, אוריינטלי, אוריינטליזם, הוא ספוג במטענים כל כך קשים של אירופוצנטריות, של סטריאוטיפים, של התנשאות מערבית על תרבויות אחרות, שהיום בשיח של דורנו לא השתמשו בביטוי הזה. This was the moment that I hate most in Camp David, because this is a kind of an oriental protocol that hides the real feelings which were full of suspicion and distrust. So the more they push each other to the restaurant, the more they show that they are pushing each other away from his self towards the crisis. כל הזמן לעבוד עם ערבים ולעבוד עם תזמורת ערבית זה מסע ומתן. כל שנייה, אתה יודע מה? היא נכנסת לעולם, אומרת שלום, תלוי איזה טון, היא חושבת 20 פעם על השלום שהיא אומרת. תכניסי את היד לפה. אחרי, אתה יודעת שאת לובשת את זה באופן קודם כל, תכניסה את היד לבפנים. צמוד? אתה רואה מה שאני רואה? עוד פעם על החצוציות הזאת, די כבר, חכה. לא, לא, אבל אתה רואה מה שאני רואה בצבעים? אני דגל פלסטין. אדום, שחור... לא, תקלוט רגע, אני דגל פלסטין. אני הולכת להופיע ביום העצמאות של פלסטין. טוב, מה אתה אומר עכשיו? סלח יואב את זה? אני אומרת, אוקיי, מה, אתה לא רואה מעבר לכסף? אתה לא רואה, אבל הוא כן רואה מעבר לכסף. אבל כי הכסף זה הצורה שלו להגיד לי, אני רוצה את הכבוד שלי. זה הדרך שלו. תאמין לי, סלח לא יתעשר מעוד 100 שקל שהוא מבקש. הוא לא יתעשר. לא, זה לא 100 שקל, לא חסר לו 100 שקל פלוס להופעה. במילים אחרות הוא אומר לי, אני רוצה ממך אקסטרה כבוד. למה את אישה? ואת, אני צריך לקבל מחוראות, אז בשביל לסדר לעצמו את העניינים בראש, בסדר, אז אתה יודע מה? אז אני נותנת לו את זה, לא את הכסף, את הכבוד, כי אני מבינה שזו לא הדרך שלי. הם חושבים שמגיע להם הכל. מה את ניבלת? לא, כי אני לא מסכימה איתך. כל ההכללות האלה לא נראה לי, גם כל הנגנים שלי הם לא כל הערבים, באמת. לא אמרתי שהם כולם, אבל את מתייחסת... תגידי לה, את פתוחה איתם עד הסוף? את פתוחה איתם עד הסוף? תקשיב רגע. את פתוחה איתם עד הסוף? אני גם לא פתוחה איתך עד הסוף, אז מה אתה שואל לי משאלות כאלה? אני לא פתוחה עם אף אחד עד הסוף, אולי בסדר? כשהיה רעיון למופע בירושלים, יוסף התחיל להגיד, אבל למה ירושלים? דווקא ירושלים, אני שונא את ירושלים. בגלל כל ההקשרים הפוליטיים, וכל הסכסוכים, וכל הבעיות. ירושלים אמורה להיות עיר קודש. אבל בכל ההיסטוריה, לא רק מ-48 עד היום, מאלפי שנים בעיר הזאת רק יש סכסוכים. אני לא מוצא שיש מקור לאופטימיות מהעיר הזאת. זה מקור לפנאטיות, מקור לשנאה.
אבל למה אלינה רוצה לעשות את האירוע הזה במיוחד בירושלים? אולי היא רוצה להוכיח לנו. תשמע, אני, זה סמל שלי. אמרה לי, סמל, סמל, סמל. אמרת לה, זה לא סמל שלי. אני חושב שאצל אהוד הייתה תחושה שהצבת נושא ירושלים באופן מהצד הישראלי כל כך מרחיק לכת, כפי שאהוד שם את זה. למעשה חלוקת ירושלים, כולל חלוקת העיר העתיקה, זה יהיה המהלך שיכול לשנות את כל הדיון לכיוון של הסכם. היה שפן מתוכנן מדינית, אני אטיל את הדבר הזה, ובמהלך הזה אני אהמם, אגרום להלם בצד השני חיובי, וכך אני אניע את התהליך. אהוד איש אמיץ בצורה בלתי רגילה. אני אומר לך שאהוד, היו שם קטעים, שהוא נראה בעיניי כמו האדם שאמור לפרוץ לבית שבו יש טרוריסטים שמחזיקים בני ערובה, ויודע שכמו שהוא פותח את הדלת, חוטף את הצרור הראשון והוא הולך. אהוד עמד שם בפני החלטות באופן אישי, ושהוא ידע שהכל מונח על כתפיו, והוא לא נהג בקלות ראש, והוא חשב, והוא הבין, ואמר, הולכים. את יודעת מה הכי מפחיד? מה? שאם פתאום הוא לא יבוא לך להופעה, יש לך חוזה איתם בכלל? אני לא צריכה חוזה איתם. את מי תתבעי בסוף? קודם כל... את ערפאת? לא, לא, יוסף. אני רוצה לסגור את השיחה ולדעת שהכל בסדר, ושאני לא צריכה לחשוב 5 פעמים, 10 פעמים, אם כן תבואו, לא תבואו, אם חלק יבואו, חלק לא יבואו. אני פשוט רוצה לדעת... אני רוצה להיות שקטה. מי יודע? יכול להיות שזה לא יתקיים. יכול להיות שזה יתפתל. יכול להיות שתהיה רעדת אדמה. לא יתקיים. יכול להיות שיהיה ביגוע ולא יתקיים. יכול להיות שירד גשם בירושלים. גם לא נוכל להגיע. מי יודע? I think that the failure of the Camp David summit was issue for everybody. היו לנו קטעים שפשוט ישבו ובחו. מתסכול. זה לא הישראלים לבד. ראינו בעין איך הטרגדיה הולכת להיות להעצים. ראינו את זה בעין. When it ended without an agreement, it was a very sad thing because it reflected in the minds of Palestinians and Israelis that things are hopeless, which means desperate situation, which means that desperate situations will lead to disparate acts. מיד לאחר שסיים אריאל שרון את ביקורו ברחבת המסגדים שבהר הבית, פרצו במקום מהומות שהפלסטינים משליחים מכל הבא ליד. ירושלים, רק יממה אחרי הפיגוע ברחוב הנביאים, שוב דוהרים האמבולנסים, אלא שהפעם הם עמוסים ונפגעים. נגמשים לטנקים ברמלה לא בפעם הראשונה, אבל הפעם הזו לשכת היושב ראש היא במוקד הלחימה. عندي عرض مع إلينا رقاصة قل له ما يمشيش حد بساط اه امبارح صار كمان بيقوع ابصر ابصر الليلة يمشيش حد البساط الليلة بصير مفاع ولا بصير ايش الله اعلم هيو لي كاما ويكوخيم بعبر شاني خشبت بمعنى ايتي مؤد مؤد قربه لاجد ממש لشحنات عצمي وממש عبدتي على عצمي قمرتي اوكي לכל בן אדם יש מחליף, אין לי שום בעיה, אולי אני אעבוד עם פלייבק, בסך הכל אני הרקדנית, המופע הוא מופע מחול, ההצלחה היא ההצלחה שלי, ממש הצלחתי לשכנע את עצמי כמעט שלא צריך. ולאחר כך הבנתי שאוקיי, זו המציאות, ואם אני רוצה להצליח איתם, וזו התרבות שאני בחרתי, אני בחרתי את התרבות המזרחית. הם חלק מהתרבות הזאת ואני רוצה אותם, את הנגנים הספציפיים האלה, כמה שהם קשים, כל כך סלח, כל כך קשה, ויוסף לא תמיד קל. אבל אני רוצה לעבוד איתם, ואני בחרתי, וזו הדרך לעשות את זה. אני רוצה אהבה. אני רוצה אהבה. תקשיב, אני צריכה מעכשיו, אינפוזיה של אהבה בתוכי. מי זה עולה למעלה? לא חשבתי ולא עלה לי בדעת בחיים שלי. היא לא תהיה חברה שלי, היא לא תהיה אישה שלי, היא לא תהיה בת זוג שלי, אילו ולא הייתי נשוי, לא מסתדרים.
אני מקבלת אותו, אני מבינה אותו, אני כבר לא שופטת אותו ואת ההתנהגות שלו כל חמש דקות כמו שהייתי עושה, אלא אני פשוט יודעת איך להתנהל עם זה. פעם היה לי צורך שנסכים על כל דבר ונראה אותו דבר עין בעין. אני לא חושבת שזה יקרה אף פעם. זה בסדר גמור. תגידי לי, לינה, זה לא הולך. מה עכשיו? מה זה? חדר? לחיים? מה זה? זה חדר, זה מטבחון. יש לך חדר ממש ארוך. מה מי? מראות. אבל רגע, שנייה. וזה, אנחנו אין לנו איפה לשים את הכלים לפחות. אז צריך לבקש מגל, להשתרע לכם איפה החדרים שלכם, יש לכם חדרים גדולים. אין להם כיבודים שם, יש להם נסקפה וקפה טורקי שם, אין עוגות, אין כלום. אין עוגות? כן. טוב, אתה רוצה להגיד לי שלום פה בן אדם? אמרתי לך, שלום, מה נשמע, הכל בסדר, תדאגי לחבר'ה. בסופו של דבר סלח מאוד מעריך את העמידה שלי על הדברים ואת החוסר ויתור במקומות המאוד נכונים, המקצועיים. אני חושבת שאחרת לא היה ממשיך לעבוד איתי. So many stones were unturned in Camp David. We came 80% of the way. So many taboos were broken in Camp David. And then Camp David was portrayed as a failure. But did it fail? That it opened for the first time the file of Jerusalem as it's never been opened before, that so many ideas were introduced for the first time in this conflict, or the issues regarding security, or borders, or refugees, did not fail. It did not fail. נהוג לומר כישלון קמפ דיוויד. קמפ דיוויד הוא אבן הדרך אולי החשובה ביותר בתהליך השלום עד היום. מדוע? משום שהיא סימנה את הפרמטרים של הסדר עתידי בינינו לבין הפלסטינים. ואם תיקח היום את כל היוזמות, הפרטיות יותר והפרטיות פחות, כולל אפילו תוכנית ההתנתקות, אתה רואה שאותם פרמטרים שנקבעו בקמפ דיוויד לגבי ירושלים, הטריטוריה, ההתנחלויות, הגבולות, המים, הפליטים וסידורי הביטחון, כל הנושאים האלה סומנו הפרמטרים למצב הקבע. אתה לא יודע בחורה הזאת מפתח תקווה? מאוד נחמדה. קובע משפחה מפתח תקווה? We were enemies. We fought against each other. The Israelis tried to negate the Palestinian people. Also, we did our best to get rid of Israel. Both of us failed. אני לא מכיר שפן בכובע שאפשר לשלוף שלא שלפנו. אני מכיר ניהול של השפן וריצתו בצורה אחרת. אחת הדאגות של הפלסטינים היא שכל הסכם ביניים יהפוך להיות הסכם קבע. אחת הדאגות שלנו זה שכל הסכם קבע יהפוך להיות הסכם ביניים. There are Palestinians, and their great majority are pro-peace, and there are Palestinians. Who are against peace. There are Israelis, and the great majority of them, who are pro-peace, and there are Israelis who are against peace. So what's the significance of saying pro-Israel or pro-Palestinians? Isn't it the truth at the end of the day that our world is divided between those who are pro-peace and those who are against peace? איזה קטע, אני רגדלית בעצם. אני לא מאמינה. לא, כאילו, אני כאילו לא מזהה את עצמי לפעמים מהדמות הזאת. יש הרבה פרובוקציה, ויש הרבה התנגדויות, יש הרבה התלבטויות, יש הרבה... בסדר, אבל אפשר בסופו של דבר, אנחנו לא צריכים לדבר על דברים הקטנים שמאחורי הקלעים במיוחד. אנחנו צריכים לדבר על השורה התחתונה. השורה התחתונה אומרת שאפשר לעשות אמנות ביחד. אם אפשר לעשות אמנות ביחד, זאת אומרת בשבילי שאפשר לחיות ביחד. אם אפשר לחיות ביחד, אפשר לעשות שלום ביחד. אז כל זה אפשרי. אני לא הפסקתי בבן אדם של אקסיומות, אבל אני התחלתי בתחומים אחרים ללכת כן בין הטיפות ולמצוא את המקומות שאני כן יכולה לתת לדינמיקת הזרימה שלה. אני לא מותרת על האקסיומות שלי, זה האושיות שלי. אני חייבת לוותר על הקונטרול. אני מלמד את עצמי לתת לדברים את הזרימה הטבעית שלהם. אני מקבלת אותם כמו שהם, תוך כדי דיאלוג מתמיד. אני משתנה עם התהליך. אני לא רואה בזה פגם שיש מסע ומתן תמידי. אנחנו אנשים יצורים דינמיים, חיים, אנחנו תרבויות שונות, אנחנו עמים שונים.
המוזיקה הערבית והאוריינטלית היא מאוד עשירה ושונה מהמוזיקה המערבית ברבעי הטון. שם יש להם את הטון ויש להם את החצי טון. אצלנו יש את הטון ושלושת רבעי הטון וחצי הטון ורבע הטון. אז המוזיקה הערבית והמזרחית היא יותר עשירה ממוזיקה המערבית. אני לא שומעת אף אחד חוץ מסלח. אני לא שומעת מוזיקה. זה נשמע מאוד מאוד טריוויאלי, חצי ורבע, אבל זה עולם ומלואו שרוע שם. חוסר האמון, חוסר הפרגון, חוסר הכבוד, חוסר האכפתיות, שעונים בהבדלי התרבות, ולא בהבדלי האינטרסים הכלכליים או הביטחוניים. When you think of your narrative as being absolutely exclusive, then that's when a narrative works against any kind of accommodation or compromise. But when you think of your narrative in human terms and as an open narrative that can be enriched by other narratives, then I certainly think that you can be open, you can be inclusive, and you can find mutual rather than exclusive legitimacy. נרטיב לאומי הוא לא בהכרח מתיישם בהסכם. נרטיב לאומי יכול להישאר נרטיב לאומי. הרי אף אמריקני לא יאמר לך שמה קרה עם האינדיאנים באמת. אני לא מכיר בכלל אמת אחת. בשום דבר כמעט בעולם אני לא מכיר אמת אחת. אני מכיר זווית הסתכלות שמייצרת אמת סופר סובייקטיבית למתבונן מאותה זווית. האמת של אהוד היא אמת צרופה כי שיש של אהוד. והאמת של ערפאת היא אמת צרופה כי היא אמת של ערפאת. והאמת של מוישה והאמת של מוסטפה. If you accept the fact that reality can accommodate many narratives with mutual legitimacy, then you can move ahead. אני משתבר, אני שוכח, בן אדם בנוי מזה שהוא גם יכול לשכוח. מישהו שובר את היד, כואב לו. אחרי חודש זה מתרפא, אבל הוא נזכר בזה כל החיים, אבל זה לא כואב לו. אפשר לזכור את זה. אתם, היהודים זוכרים את השואה, אבל הם היום לא, אנחנו לא חיים בשואה. אי אפשר לשכוח את השואה, אבל אי אפשר לשכוח שהאדמה הזו שלי גם. תן לי תנאים, תן לי שלום, תן לי שלווה, תן לי שוויון, ואני אשקע. אז יהיה היסטוריה, יהיה ספרים, יהיה זיכרונות, לא יותר מזה. יצרנו איזו הרגשה משפחתית של עבודה ביחד, ובתוך ההרגשה הזאת יצרנו גם איזו לגיטימציה למריבות, לתככים. יצרנו איזשהו בסיס מאוד מאוד חזק, שעליו אנחנו יכולים לריב, אנחנו יכולים להתווכח, כי אנחנו יודעים שהאינטרס שלנו הוא אחד, ואנחנו רוצים בהצלחה של העבודה שלנו. אני לא שונא אותה, אני לא כועס עליה. יש מחלקות דעות. הנה, מצאנו משהו לחיות ביחד, לפחות על הבמה. אני מוכן בשביל השלום לישון על הבמה. חמודה, מברוק, בסוף, סוף, עשינו את הבמה. סעד נכנס בבוקר לחדר הדיונים, ובאופן דרמטי הוא מודיע לכולם שהיום לא יתקיימו שיחות, כי זה יום היסטורי, אחד הימים החשובים ביותר בהיסטוריה של תולדות האנושות, והוא סבור שאי אפשר לעבור על זה ולהמשיך לעסוק בענייני חולין, כדוגמת מסע ומתן וכולי,
ומבקש מכולם להפסיק ושלא יתקיים לשיחה. לא מבינים על מה הוא מדבר. שאלו לו, סייב, מה קרה? מה? סייב, בלשונו הצחה והמתגלגלת, מאדיר עדיין את היום הזה, ואז הוא אומר, חבר'ה, זה היום הולדת שלי. ואז אני תופס את הראש ואני אומר לו, סייב, למה היית צריך לעשות לנו את הדבר הזה? הוא אומר לי, מה קרה? מה עשיתי? אמרתי לו, יש לך 365 יום בשנה, ודווקא את היום הזה הייתי צריך לבחור. היה לי, מה קרה? מה יש ביום הזה שלא הייתי... אני אומר לו, סייב, זה גם היום הולדת שלי. תגיד, באיזה שנה נולדת? אז הוא אומר לי, באותה שנה כמוני, אני לא חושף את השנה הזאת, כן? כרגע. אז אני אומר לו, באיזה שעה? הוא אומר לי, בשתיים, בצהריים. אני אומר לו, סייב, אני גדול ממך בשעתיים, ומרגע זה אני דורש את כל הכבוד. ומאותו יום אין יום הולדת שאנחנו לא נהנים לחלק את חוויות הזקנה של השנה שחלפה.